Nur da war da Erto kann Jerusalem. Are you from the delegation? Well, I'm a lyric writer. Excuse me? Lyric writer. Who are the singers? Where are the singers? They're inside. Well, he wants to say it. Yeah. Welcome to Israel. Thank you very much. כן, אבל זה האור. כן, זה התאורה אבל שם. אחד בשכיבה ואחד בעמידות. אני אגיד לך כמה דוב עלה. ואיפה אתה מסובב? תחרות זו, ה-24 במספר, מעוצבת במיוחד לשידור טלוויזיה. והיא מעוברת ברגע זה בשידור ישיר אל כל המדינות המשתתפות בתחרות ובהן כ-500 מיליון צופים, בלי עין הרע. Nous allons bientôt procéder au vote pour choisir la chanson gagnante. Nous allons donc appeler... Vous savez que dans chacun des pays participants, un jury a été constitué. I think it's important. I don't really see it as a contest. I see it as a chance for composers and lyric writers to get together and to write a song for their respective country. And I think it's very good for artists to get together and being seen all over Europe. כולם עובדים קשה, כולם מתוחים. המתיחות של יש כאלה שהמתיחות שלהם היא מכיוון שלא נפתרו כל הבעיות, ויש כאלה שהמתיחות שלהם היא מחרדה גדולה מאוד לשידור הזה. אז אני מבקש שכולנו נזכור, ואני לפני כולם, שאנחנו לא מתרכזים בשבוע הזה. כלומר, אנחנו מתרכזים, אבל אנחנו לא מרימים את הכל. יש 60 ערוצים, אבל יש יותר מיקרופונים, יש איזה 70 וכמה מיקרופונים על הבמה שמתנקזים ל-70 ערוצים, ומכאן זה מתנקז למאסטרים והולך. היה פעם דבר בסדר גודל כזה כבר בארץ? נדמה לי שזה המבצע הכי גדול מבחינת צהר. רק רגע. ‫19 מדינות משתתפות במרוץ, ‫וסדר הופעתן נקבע בהגרלה. ‫והוא זה... ‫אז פורטוגל נגמר, ‫באוויר רואים קטע מעבר, ‫מחכים קצת 10 שניות, רבע דקה, ‫ואז מדליקים או מהבהבים פעמיים שלוש ‫את איטליה. più libera e vera io volo sincera da te ti posso chiedere cosa c'è adesso? ma no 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 lo sì Ik zorg voor jou, net zoals
schön sorgt für mehr uns Glück, kann nicht für dich. Hi. אתה מסוגל לשנות את הצורה של כל שיר ושיר בהופעה? כל שיר ושיר. איך זה נעשה? אולי אתה יכול להסביר. יש פה 20 לחצנים, לכל ארץ יש לי לחצן משלו, ואני לוחץ, אני אראה לך את זה עכשיו. למשל, ישראל, הדוגמה של ישראל, אני לוחץ, והפסל הקינטי מתחיל עכשיו להסתובב, והוא יגיע לצורה איך שאני קבעתי לה. מונאקו, יוון, שווייץ, גרמניה, ישראל, צרפת, בלגיה, לוקסמבורג, הולנד, שוודיה, נורווגיה, בריטניה, הוא אמר שצריך להגיד בריטניה. Yesterday we have made a big tour. We went just to Tiberias. I'm mixing you. I have organized it. We have seen Jerusalem, the Dead Sea, and the Jordan River. Yes, all around. Yeah, and Tiberias the lake, Nazareth, and come back to Jerusalem. Écoutons beaucoup de belles chansons et alors quelle est la plus belle chanson que vous avez écoutée déjà? La chanson de vos pays. Vraiment? Alléluia. Alléluia. Très joli, très joli. Alléluia. Alléluia. C'est très joli. Merci beaucoup. Peut-être la What I will say, the organization is perfect. You're satisfied? Yeah. If you compare it to last year and years ago? Yes, yes, it's fine. What is the importance of the Eurovision contest? I've written the song specially for the Eurovision. It wasn't in any way a song that I would write for myself. It was written for what I thought was the best for Eurovision. And so far it's done well. It's made a hell of a difference to me. Why? What's the difference? Two weeks before the Eurovision, or the song contest, I did a gig in Clonakilty, it's down West Cork, near where I was fired, remember? Yeah. And there was 300 people in the hall, and it's the usual scene in Ireland, you pay 150 to come in, that's 60 lira to come in. And at the end of the night, you split, the ballroom gets 50%, we get 50%. 2 weeks after the song contest, there was 1,600 people in that hall at 1:50. That's the difference. Good evening, who are you? Dublin. Dublin. Oh,
this is the moment where the drama starts. We'll begin the selection of the winning song of the 1979 Eurovision Song Contest.